טוב, מבין את ההבדל, אדון חוקר? כדאי שתמחקי את החיוך הזה. את זה מצאנו במיטה שלו. ואותו מצאנו בתוך הפריזר. אם הייתי רוצחת אותו, לא הייתי משאירה לכם את המקל במיטה, ובטח לא מביאה את זה איתי. אני לא טיפשה. אנחנו יודעים שאת לא טיפשה. אסור לאכול פה. מה תעשה? תיקח אותי למשטרה? ניסית פעם מגנו, מיקי? זה מעניין. אתם מכירים? הייתי איתו במיטה עם זה? מה בדיוק יש לך בראש, אדון חוקר? אני חושבת שראית יותר מדי סרטים. את יודעת בדיוק מה אנחנו רוצים. רוצה ביס, מיקי? רוצה ביס, מיקי?